טומט. יש, אני לא יודע מה לעשות. יש לי מרווח, ואם אין לי מרווח. יש, תקשיב, יש, אני מוותר לו, כי אני לא, כי אני חושב שאין לי מה לעשות, ויש, אני לא יודע אם הוא חייב לי או לא חייב לי. ויש, אולי אני חייב לו בכלל. ויש, אולי אני מדמיין שהוא חייב לי. ויש, אולי עדיף שאני לא אדבר איתו, כי בכלל אני חייב לו הרבה כסף, ואני לא זוכר שאני חייב לו. אבל אם מבחינה אובייקטיבית אתה לא יודע כלום, אז אולי אתה חייב לו כסף ואתה חושב שהוא חייב לך. זהו, שאני לא יודע. אני יודע משהו. אני יודע חלקית, אני לא יודע כלום. מה שאני בא לומר, אתם שמתם לב, יש בשיעור פה, אני לא יודע, אובייקטיבי אני לא יודע שום דבר, אני לא בטוח בשום דבר, אבל אתה בטוח שהוא חייב לך כסף. אתה לא אומר, אולי אני חייב לו. אני חייב לו, מה פתאום, אני יודע שהוא חייב לי. זאת אומרת, אתה לוקח את מה שהשכל שלך אומר לך, ומתייחס לזה כאל מוחלט. אבל זה לא מוחלט. זה מה שיוצר את המציאות שלו. נכון, כי כל מה שאתה חושב, אתה עושה מזה... זה התפקיד שלו לשאול אם אפשר או אי אפשר. איך אפשר לא להתייחס לזה כמוחלט? הוא יודע שחייבים לו כסף, אז הוא מתייחס לזה כמוחלט. לא, רגע, למה כמוחלט? למה אי אפשר להגיד את האמת? האמת היא שזה לא מוחלט, האמת היא שכרגע... סובייקטיבית. האמת היא שכרגע אני חווה שהוא חייב לי כסף, ולכן אני אבקש ממנו כסף, אבל בו זמנית מצד האמת אני לא יודעת. זה סך הכל עניין של חוויה. זאת האמת שהשכל שלי רק אמר לי שזה... נכון, זאת האמת. רגע, זאת האמת. אבל זה לא רק בסך, זה חוויה. אבל מה זה חוויה? אז החוויה, מה אני וגם זה סובייקטיבי. בסדר? אז החוויה, וגם זה סובייקטיבי. מה שלא תגידי לי סובייקטיבי? לפי האמת, אני כלום, אני לא עושה כלום כל היום, אני ממש כלום. לפי האמת, אתה לא יודע אם אתה עושה או לא עושה. רגע, אתם הבנתם את זה? אני לא מבקש מה אף אחד לשקר. רגע, תעצור. אני לא רוצה לעגל את זה לפי. אני הבנתי, איך אני יכול להבין דבר כזה? אני מרגיש שאני לא מתכן. חברים, תכף נעשה הפסקה. חכו שנייה, אני רוצה להסביר את זה עוד טיפה. אני לא מבקש מאף אחד בשום שלב לשקר. אני מרגיש שיש הרצאות שאני שומע שלך, אני גם בבית, שאני ממש בהרצאה ומביא, וזה מפתח לי משהו. יש הרצאות שאני כזה מאבד את ה... אתה ההבנה, ואז כאילו אני כבר מעבד את הריכוז, כי אני לא מבין מה מדברים. אבל כל מי שנמצא פה, שמצליח להתרכז, אם היית בודק לפני שנה, הוא לא מבין בכלל. אבל לפעמים אני מבין יותר, אני יכול לשמוע את אותה הרצאה פעמים. זה בדיוק מה שרציתי, זה בדיוק מה שאני אומר, אם אתה עוד פעם ועוד פעם, בסוף אתה מבין ומדברים איתך, כמו סיני. גם סיני, אם אתה תשמע עוד פעם ועוד פעם, בסוף אתה יודע לדבר סינית. גם ילד שנולד, אתה יודע לדבר בשפה עברית, אבל שנולדת לא הבנת, מדבר איתו, לא מבין. אני אמרו אותו עוד פעם, עוד פעם, זה שולחן, זה שולחן, כן, שולחן, שולחן. למצב שאני תוקע את הראש בעץ בטעות, חס וחלילה, ולא אכפת לי, לא אכפת לי. לא, לא מתכוון לזה, לא. יהיה לך גם וגם, יהיה לך גם וגם. מה זה עכשיו שיהיה לי גם וגם, אני משמור. אני צריך איתי בטעות, אני יכול לרצוף? איך אני יכול לקבל את ההרגשה הזאת? כן, אתה יכול להיות עצוב, יש לי. כן, זה דבר עצוב מאוד. זה דבר עצוב מאוד. אוקיי, אני מתחתן. מה עכשיו, גירושים אותו רגע כאילו, אתה בא? לא, לא. אז מה? כן, כן. אני מתחתן, אני חושב על זה. לא על הגירושים. אז יופי לי עכשיו. יש יותר סיבות. עד שאתה אומר לנו מי יזכור לך. לא, סתם, כאילו, איך אפשר לתפוס את זה באותו תפיסה? רגע, אתה נהג מונית? לא. שאלי שפעם נסעת אותי. לא, לא, לא משדאי, לא עכשיו. רגע, לא, לא, אני רגע חברים. חברים, תקשיבו שנייה, אני רוצה להסביר משהו. תקשיבו שנייה פשוט. אני בשום שלב לא מבקש מאף אחד לשקר. אני מבקש, תגיד לעצמך את האמת. שאתה אומר, זה ככה וזה ככה, תזכור שאתה לא, שזה לא מחויב שזה ככה, שרק אתה חושב שזה ככה. אבל אם אתה מוכן להכיר בכך שזה אני חושב שזה ככה, אבל זה עדיין לא מושג שזה ככה. זה הבנתי. אז אתה רגוע, זה הכל, זה כל מה שאני אומר, יש לך את הפרספקטיבות. אם אתה רואה מולך אריה, ואת אומר, יש מולי אריה, אני לא רוצה למות, אז אתה כל כולך רועד. אבל אם אתה אומר, אני רואה את האריה, אבל זה לא אומר שיש. כי אולי אין, אולי הדימה שלי מתעתע בי. עד לפה אני מבין, בשלב הבא לא, אבל אני לא אסרוק את החפוז, אז אם יבוא אותו. רגע, תעצור, רגע, הוא שואל שאלה. הוא אמר, מה אני אמור לעשות עם זה? תשובה, שום דבר אתה לא אמור לעשות עם זה, אתה אמור להבין את זה. אם אתה מבין, תעצור, אם אתה מבין שכל דבר שאתה בטוח בו, הוא רק סובייקטיבי, אז אתה חווה אחרת את החיים שלך. ואם אתה לא מבין, אז אתה חווה אחרת. יש לך את שתי הפרספקטיבות. עכשיו, אם בן אדם לוקח את השכל של עצמו ושואל את עצמו, מי אמר שמה שאני חושב זה נכון,
מה תהיה התשובה? אני לא יודע. אני? לא, אז מי אמר שזה, האם זה באמת נכון? לא יודע. עכשיו, אם תמיד כשיש לך מחשבה בראש, אתה תרוץ, מי אמר שזה נכון? לא יודע. מחשבה, מי אמר שזה נכון? לא יודע. אוקיי? מה יקרה בעצם? אתה גם תהיה במחשבה, וגם תהיה בלא יודע אם היא נכון או לא. זה אימון טוב. ואז זה כאילו עושה לי, כאילו עוד פעם, זה מוריד לי את ההזדהות. זה קצת נותן לי קצת יותר מרחב. למה יותר? אין סוף מרחב. עכשיו אנחנו הבנו את הנקודה. מה אתה הבנת? תסבירי. מה הבנת? תסבירי. לא, זה לא קשור. חברה, בשביל זה יש הפסקה, כן. סיוני מסל, כמו שאמרת נגיד, אני רואה מכונית מולי. אולי אני אברח, אני לא אעמוד שהיא תדרוס אותי, אבל אני אבין שאולי המוח שלי לא בדיוק רואה, אני לא רואה את האמת אולי, אולי אני משהו אחר. ואם את עושה את התהליך הזה, אז מה קורה? זה מה שאני חוויתי היום בגלל הסרט, כאילו נהיה לי קל, הכל נהיה קל כזה, כבר לא הזדהית עם דברים. אבל אני לא אמרתי, נכון, את חווית עוד פרספקטיבה. פחות הזדהיתי, כן, כאילו היה לך שם. אבל בסוף זה שניהם. את זוכרת מה היה בסרט? בסרט עיר אפלה, מה היה? אמרו לו, אם אתה לא תיכנע, אנחנו נהרוג את הבחורה. אז מה הוא אמר? הוא אמר... הוא אמר תרגו אותה, מה אכפת לי, מה אמיתית? ואז בסוף מה קרה? הוא אמר לא להרוג אותה, מה שניהם? כשהוא פגש את הבחורה, הוא אמר לה, אני רוצה לספר לך שרק אתמול נפגשנו פעם ראשונה ואת כל הזיכרונות שתלו לך, נכון? אז מה היא עשתה? ואז היא דמעה ואמרה לו, את זה אפשר לזייף? הוא אמר לה, לא, את זה אי אפשר לזייף. למרות שגם את זה, למרות שכל הדמעה שלה, הבכי שלה, זה בגלל הזיכרון, ואם הזיכרון שגוי, מה שאני בא להגיד שיש את שתיהם. עכשיו אנחנו עושים